אפתח לחברים, אני קיים שחברים. יאללה, בואו נתחיל בעבודה. היום אנחנו הולכים לשחק בדג הזה, קוסמו, ואנחנו הולכים היום לעשות כל מיני דברים, ולהראות לכם בעצם איך זה פועל. אז קודם כל יש לנו פה צדפה שמביא לנו דברים שאנחנו יכולים לפתוח, וזה מביא לנו כסף, כל מיני דברים כאלה. שגתי עוזה, זה דג כזה, דג כתום כזה, שדג זהב. שהייתי פה ולא ראיתי, בגלל שאני גם רוצה לשחק לכאב שלי בין היתר. אז יש לי את קוסמו הזה, הנה זה קוסמו הכחול, והנה אתם רואים יש פה דג. דג אני יכול לשחק איתו, יכול זה, אבל גם אני יכול לקנות עוד חדשים. רגע שכחתי איך עושים את זה. רגע שכחתי איך עושים את זה. כאן לוחצים, כאן. כאן, יאללה, עכשיו אני הולך להשיג אותו חברים. אוקיי, אני בינתיים מציג הרבה צדפות, עוד צדפה, אומייגד, השגתי הרבה צדפות. הצלחתי לעשות את כולם. עכשיו אני נכנס לאיזה עולם חדש, שבו אני יכול להשיג מיליונים של צדפות. כן, אני הייתי בזה כבר, אז אני יודע. הנה, 50, אני יכול לפוצץ אותם, וגם מאוד קל לפוצץ אותם, האמת. שזה אומר שאני יכול להשיג ככה מלא. וזה ממש דומה למה שעושים בסלינג קונג, כאילו, אחרי הכל זה אותה חברה. אז כן. אוקיי, חזרתי לרגיל. עכשיו אני עולה למעלה, משיג עוד קצת צדפות, אתם יודעים. וואו, אני לא מאמין שהצגתי כל כך הרבה. אוקיי, יש את מה שרציתי! רציתי, הוא חמוד הצו הזה. אוקיי, השגתי את הצו. אחרי שהשגתי את הצו, אני קצת אדבר בקול של צו. אני אגיד את האמת, אין לי voice changer של צו, אז אני אדבר ב-voice changer של רובוט, בינתיים, בגלל שאני רוצה להשיג צו צבון. אוקיי, הולך להיות פה הרבה דברים שאני צריך לדלג עליהם. טוב, עכשיו אני אצא, ככה זה עובד. טוב, לא משנה, עכשיו השגתי כמה דברים. ואני יכול עכשיו לחזור אליכם ולהתחיל לשחק. אני מקווה שזה ייתן להתחיל לשחק. יש, אני משחק. יאללה, בואו נמשיך לשחק. אוקיי, עכשיו יש לי קול גברי יותר, ואני יכול להמשיך לשחק ככה בנועם. נועם, אני לא משנה. זה יותר קל קצת מסלינג קונג, אבל זה לא כל כך קל. גם יש בזה יותר כסף, זה מביא יותר כסף, וכן, זה כיף. אבל אני לא יודע מה יותר כיף זה סלינג קונג. אני חושב שסלינג קונג, בגלל שבסלינג קונג אין איזה 20 דברים עד שאתה יכול לשחק. באמת, היה לי איזה 15 שניות שהייתי... 5 דקות שהייתי צריך לדלג עליהם מהסרטון, רק בגלל שזה לא נתן לי לשחק 5 דקות ונתן לי כל מיני לראות מה אני מרוויח זה. אסור לי... רואים את הרצועות האלה בין האסטרואידים? אסור להיכנס בהם, כי אז אני חתיך לשניים. כמובן. אני מפלטת! יאללה, בואו נמשיך לעשות את מה שאנחנו עושים, כי אנחנו דוברים במה שאנחנו עושים, ואני עדיין לא ראיתי את הירוקים האלה, וזה נראה לי מפחיד רצח. אז הייתי עדיין ממשיך לראות. שלי, למה זה קורה? איזה פס? טוב, בוא נחזור לאיפה שהיינו. טוב, עכשיו אנחנו בדיוק מוקחים את חזרנו לקולי הרגיל והצנוע כמו שאני אוהב אותו, ובואו נמשיך לראות איזה עוד דברים ייצאו לנו מהדברים שנעשה שיעשו את הכיף ש... אוקיי, פה אני צריך לסיים. עד חתן הבאה. ביי.